הגעתי למקום אחר כל כך מהר, הכי רחוק שרק הצלחתי, ואני בפריז. האורות הולכים אפור ועננים, אני שמחה וטוב לי אבל כל כך קר לי בפריז. מסתובבת סחור וסחור בסמטאות קסומות מחושפות, בולות אותי אני בפריז. בעניינים יפים אתם זקנים ואצילים כל כך, אבל האם תחממו אותי בפריז? וקצת אשליה היפה שלי, נסי תפוס אותי, אני בפריז. שוב הולכת לאיבוד חלום עצוב, אני כבר מפורסמת ושומעים עליי כאן בפריז. עכשיו הקול שלך לוחש לי מרחוק, אני מתגעגע, בואי תחזרי אליי כבר מפריז.